השלישית למלכות הקיסר, תרגום אמפרור, צעדו חיילי הטרקוטה בשר ודם בכיכר לפני מקדש השמיים. הקהל, הם צעדו, כן? הקהל דרש אדרן, הקיסר סירב, הקהל בכה, וחיילי הטרקוטה נכנסו לקבר שלהם. וגם דורות, והסיפור שלנו עובר לכפר קטן במחוז אנזו, שופע המים. השנה הייתה שנת הדרקון, שבא אחרי שנת הנחש, והשנה הייתה מאוד יבשה, התעלות יבשו, ויאן המסכן הלך לכפר שלו, לעיר המחוז. הוא הגיע לכיכר, ושם ישב ראש העיר, והוא הכניס את היד וכייס אותו. השופט קיים לחנון אותו, וגם ראש העיר קיים לחנון אותו. דינו נגזר וגם ידו. דינו נגזר וגם ידו. איפה הסכין? גם נפל על ראש מגדל עטוף, והדמעות שלו והשים את חג המקצוע החדש שנולד, חג הקיוס. כל הזמן והשים חג הקיוס עד היום. תבוא בשנה הבאה, זה שנת ה1000 לחג הגדול. ליידי יו, זוכרים אותה? אחת מארבעת הגברות הכי יפות שהיו בתולדות סין. ותארו לכם, אם יש היום 1,200,000, תארו לכם כמה גברות היו. היו 4 נשים יפות. ליידי יו, מדובר, עליה אני מדבר. היא הגיעה לאיזה עיר? לא חשוב. היא עלתה במדרגות, אתם זוכרים את המדרגות שעלינו? למעיינות החמים. היא רצתה לראות את הקיסר, תרגום אמפרור, מתרחץ במעיינות החמים. אבל למזלה הרע, היא מעדה. זוכרים את ישראל, גם היא מעדה. והיא נגעה, לא נגעה, בקיסר. ואתם יודעים מה גורלם של אלה שנוגעים בגוף המקודש של הקיסר? דינם נגזר, לא את ידם. מה שעשו, צריך לראות. ולא עזרו דמעותיה. והקיסר מהם. היא עלתה אמנם במדרגות, אבל גם אותה העלו לשמיים, והדמעות שלה קפאו, וכל הקהל הצטרף, וכולם דמעו. והים הדמעות קפא והפך לג'ן, ומאז כולנו חוצבים בג'ן היפהפה הזה דמויות מקסימות, מקסימות. וגם במערב שמעה של ליידי יו יצא Only you